תוכנית נוספת, לחזור עם תשובה. גם היום אנחנו מנסים לעסוק בנושא אחד, להקיף אותו עד כמה שהזמן יאפשר ושידינו משגת. וגם היום נמצאים איתי כאן שלושה חברים. שלום, שמי שי שרון, אני עוסק בשוק ההון, נשוי, אב לארבעה. ארז קליימן מתל אביב, בן 35, רווק. שלום לכולם, שמי מיקו העליון, אני אב לארבעה. שלום שוב, ואנחנו היום נעסוק בנושא, הכנת לכם הפתעה קטנה. לפני שאני מציג את הנושא, אני רוצה לספר לכם משהו שקרה לי. לפני 20 שנה התגוררתי בהונג קונג, ובבית הכנסת שלנו היה מנהג שאחרי תפילת שחרית היינו עורכים סעודת שבת, מכיוון שהיו יהודים שמגיעים לבית כנסת בדרכים שאין כאן המקום לפרטם, וחוץ מתפילת השבת בבית הכנסת אינני יודע איזו שבת הם הכירו, ואם הם כבר הגיעו אז למה לא לנצל את זה בשביל שיוכלו, ישמעו קצת דברי תורה, ישירו קצת. בסוף הארוחה היינו מברכים את ברכת המזון בקול ובמנגינה. בקול, כדי שאלה שלא יודעים ידעו, ובמנגינה כדי שזה ייקלט בזיכרון. והיינו יושבים, הגברים בשולחן אחד, ואנשים יושבות בשולחן אחר. באחת השבתות, אחת הנשים החליטה, מרוב שהיא כנראה הייתה בהתלהבות גדולה ובשמחה גדולה, החליטה שהיא תשאיר את ברכת המזון ביחד עם כולם. ובית הכנסת הזה היה אורתודוקסי, ובתי כנסת אורתודוקסים נהוג שנשים אינן שרות לפני גברים, אבל היינו כבר באמצע ברכת המזון ולא יכולתי להעיר לה כלום. אבל אחרי התפילה ניגשתי אליה, גייסתי את כל הנימוס שהיה בי ואין לי הרבה, ואמרתי לה, אני מאוד שמח לראות שאת כל כך, שזה כל כך, את מתחברת, אבל תדעת, נהוג שבבית כנסת נשים לא שרות, למרות שיש לה קול מאוד יפה, אבל אם אפשר, לא להשאיר בבקשה. היא נעלבה מאוד. היא אמרה לי, סליחה? איפה זה כתוב? בתורה שבכתב זה לא כתוב. אמרתי לה שזה כתוב בתורה שבעל פה. אז היא אמרה לי, אז מה? זאת אומרת, מה פתאום שהתורה שבעל פה תחייב אותי? הרי את התורה שבעל פה כתבו אנשים, והאנשים האלה לא מחייבים אפילו את עצמם, מה פתאום שזה יחייב אותי? וזה הסיפור שמכניס אותנו לסוגיה המורכבת כל כך, שנקראת תורה שבעל פה. האם שמעתם פעם את הטענות הללו? כל הזמן. זאת אומרת, היום עוד לא. כן, היום לא שמענו. אבל צריך לדעת, לפני שאנחנו מתחילים לעסוק בנושא, הנושא של תורה שבעל פה הוא נושא שני. זאת אומרת, אי אפשר לעסוק בתורה שבעל פה לפני שעוסקים בתורה שבכתב. אבל אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהתורה שבכתב היא אמת, עדיין אנחנו יכולים לשאול מדוע אנחנו צריכים לקיים את התורה שבעל פה. שהרי היא לא ניתנה לכאורה מסיני, אלא נכתבה לאורך הדורות על ידי אנשים שונים. וכל המחויבות שלנו לקיום התורה והמצוות זה מפני שזה ניתן מאת הקדוש ברוך הוא. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עליכם וכו'. ואילו כאן מגיעה התורה שבעל פה, שהיא למעשה הפרקטיקה של המצוות. ותילי תילים של הלכות, של דברים שבכלל לא כתובים בתורה שבכתב. ואנשים עומדים ואומרים, רגע, מה פתאום זה יחייב אותי? זו הטענה בגדול שאנשים טוענים על התורה שבעל פה. איפה כתוב בתורה שאסור להדליק מזגן בשבת? כתוב אש. אז מה טמון לכאורה בשאלה הזאת? שהאש אני מסכים שאסור להדליק, אבל מזגן לא, כי מזגן לא כתוב. האם אתם מזדהים עם הטענה הזאת? אני לפחות מזדהה איתה לחלוטין. אני לפחות רואה הלכות שאני פשוט לא מבין מאיפה הם נולדו. הדבר הכי בסיסי, לא תבשל גדי בחלב אמו. ברור בפשט. אבל נשאלת השאלה, אני עכשיו רוצה לעשות סנדוויץ', גבינה צהובה, שים חתיכת פסטרמה של עוף או הודו. אין בישול בכלל, כי שני המוצרים הם מוכנים, וזה בכלל עוף, זה לא בשר אדום. איפה? בתורה כתוב במפורש מה לא לעשות. למה אני לא יכול לעשות סנדוויץ'? עם גבינה וחתיכת פסטרמה. או עם פסטרמה וקצת חמאה. אני לא רוצה לקלקל לך, אבל גם זה לא כתוב במפורש בתורה.
מה, שלא תבשל גדי בחלב אמו? התורה שלך מנוקדת? בחלב. זה מנוקד? התורה המקורית, האורגינלית, שיש לנו בבית הכנסת, היא מנוקדת? לא. אולי זה חלב? אוקיי, ו... והרי שלושה פסוקים לפני כן, כתוב חלב, כתוב ככה. כתוב... עם ניקוד כתוב אבל? לא, כתוב, ולא ילין חלב חגי איתך עד בוקר, זה כתוב בדיני קורבנות, זאת אומרת, אסור להשאיר את החלבים, הרי החלבים משאירים אותם, סופרים אותם בלילה. אז את החלבים של הקורבנות מאתמול, אסור להשאיר עד מחר בבוקר. ולא ילין חלב חגי איתך עד בוקר, חייבים לשרוף לפני כן. ואז פסוק אחרי כן, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוהיך, ביקורים, פסוק שלישי, לא תבשל גדי. השאלה אם אנחנו קוראים את זה חלב או חלב, כמו שאתה... אז בכלל בחלב, בסוריה. אולי זה בכלל בחלב, זה עם א', עם א'. כל מה שהם סוריה זה לא מציאה גדולה. כן, היום כבר מבקשים את כולם. אז זאת אומרת, יכול להיות שבכלל כל הסיפור הזה של בשר וחלב, הוא בכלל לא מתחיל. נכון. אם אתה הולך על הטקסט עצמו. לי יש בעיה עם ההלכות ברמות היותר מפורטות. מה הכוונה? לפעמים אתה נתקל בכל מיני הלכות שהן מאוד מאוד דקדקניות, ואתה אז שואל את עצמך, לזה התכוון המשורר? אם אני אעשה ככה, או אני אעשה ככה, או אני אלחץ על המתק ככה, או אני אעשה את זה למשך, או אני אגיד את ברכת המזון עכשיו, או שתי שניות אחרי, או ארבע שניות אחרי, לפני זה נטילת ידיים, כל הדברים הקטנים האלה, ואז עולות באמת ספקות ותמיות לגבי, המון המון סימני שאלה. אתה מתחיל להתעסק בדברים הטכניים, אתה הרבה פעמים שוכח גם את המהות, אני אומר את זה בתור אדם דתי, והמון המון סימני שאלה עולים. לזה התכוון המשורר, נכון שיש איזושהי כותרת על, והפרשנים הלכו ופרשו אותה עד לרמת הדקדקנות מאוד מאוד גבוהה, אבל אתה עדיין תמיד אומר, זה בדיוק מה שביקשו מאיתנו, זה אני מוגדר כיהודי, לזה התכוון המשורר, זה מה שרוצה שאני אעשה בדיוק. זאת אומרת, אתה אומר, זה פיתוחים של בני אדם, שלנו. זה עוד יותר קשה. אז למה שאני אקשיב לאיש הזה דווקא? בידיש זה נקרא, מי הם שיגידו לי מה לעשות? בידיש, אתה יודע. אתה יכול להיות דוגמה ספציפית? יש בסדר דיברות, קבל את אביך ואת אמך, למה אני יכול להיות אמך? מצווה, נעלה, כל אחד ואחד מאיתנו יתחבר אליהם. מה אתה מבין ממנו דרך אגב? שאני אמור להכיר תודה למי שהביא אותי לעולם, אני אמור לכבד אותם, פה נשאלת השאלה מה זה לכבד. פה נשאלת השאלה מה זה לכבד. נניח שאנחנו יודעים. אנחנו לא יודעים, אבל נניח שאנחנו יודעים, כי חז"ל בתלמוד הבבלי אומרים במסכת קידושין, יש מאכיל אביו פסיונים ויורש גהנום, ויש מתחינו ברחיים וזוכה לחיי העולם הבא. אבל הוא נניח שאנחנו יודעים מה זה מכבד. המצווה ברורה לך. את מי? ברמה שלי להתגיל אותך. בכיף. ברמת המקרו, כן, נראה לי גם משהו שמאוד מאוד טבעי, מאוד מאוד אנושי, אני אקרא לזה. היום זה לא כל כך טבעי, מסתבר. נכון. אבל אז כשאתה קורא הלכה שאומרת שאפילו אם ההורים שלך כופרים ועל גבול העבריינים אסור לך להכות אותם למשל, אסור לך אפילו להתגונן מהם ברמה אחרת. כתוב בשולחן ערוך, עד היכן מור העם. כן, זו הכוונה. איש אמו ואביו תיראו, עד היכן אדם צריך, זה לא יראה את הפחד, עד היכן צריך. אפילו היו אביו ואמו קוראים את בגדיו, כן? וזורקים את כל ממונו לים, כן? לא יכעס בפניהם, ויראה ממלך מלכי המלכים שציווהו בכך. זאת אומרת, זה לא אומר שאתה צריך לבוא להורים שלך כדי שיקראו לך את הבגדים, אבל אם הם תפסו אותך וקראו לך, אז אסור לך לכעוס בפניהם, אלא לראות ממלך מלכי האחים, שזה בכלל לא קשור להיגיון. ההיגיון האנושי שלנו אומר, ההורים שלך עושים לך בעיות, חוס מרחק, תגיד שלום, תבנה את החיים שלך לבד. ואני בכלל אין לי דוגמה שהיא בין אדם להוריו, לא בינו למקום, ש... אבל גם המצווה הזאת בעייתית מאוד, והיא תרשה לי, כמו שאמרתי קודם, אני לא רוצה להרוס לך, אבל יש מצווה בתורה שמלמדת אותנו איך אנחנו יודעים אילו בעלי חיים מותרים באכילה. למשל, חזיר אסור לאכול. למה אסור לאכול? כי הוא שוסע שסע ואינו מעלה גירה. מה כתוב בפסוק? בפסוק כתוב, זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ, כל מפרסת פרסה, ושוסעת שסע פרסות, ומעלת גרה בבהמה אותה תאכלו. זאת אומרת, כמה סימנים צריך? שניים. שוסע שסע פרסה, ומעלה גרה. נכון? עכשיו, אם יש רק אחד, מותר לאכול? ההיגיון אומר שאסור. למה? כי ההוראה, אם יש שני סימנים. כן, אבל אין איך הרבה. איך בפסוק אתה למד שההוראה היא דווקא על שני סימנים? שבב החיבור? אולי זה או-או. שבב החיבור.
יפה. עכשיו בוא נקרא את הפסוק. כבד את אביך. ואם יש לו רק אמא. בתורה כתוב שצריך לכבד רק את שניהם. למשל, ביחד. ביחד, זה עסקת חבילה. אם חד-הורית לא צריך. מכה אביו ואימו. מקלל אביו ואימו. תמיד הם הולכים ביחד, משפחה קלאסית. עכשיו, אם יש לו רק אבא, או אם הוא מרביץ לאבא שלו ביום ראשון ולאמא שלו ביום שני. ואימא חורגת. ואימא חורגת, ואבא חורג. אז הכל בסדר, הכל חופשי והכל מותר. זה לא רציני, זה הדעת אינה סובלת. אבל אם אתה נצמד לטקסט, לשם אתה מגיע. אז אל תספר לי שיש מצוות שאפשר להבין אותם, את רוח הדברים, כי גם את זה אי אפשר להבין, ואני אגיד אפילו יותר מזה, אין מצווה אחת בתורה, אחת, שאפשר להבין כיצד לקיים אותה רק מתוך הטקסט. אחת אין. ואם תחפשו, נתמודד, ננסה למצוא. אל תנסו, אולי תמצאו אתם. עכשיו, בינתיים, לגבי, עד שאתם מוצאים, לגבי מה שאתה אמרת בתחילת הדברים. שמע, נכנסים לפרטים קטנים, אני אגיד, הטענה הזאת מבוססת על יסוד שהייתי מבקש להרער עליו. מי הוא המצווה? המצווה הוא הקדוש ברוך הוא. בשבילו, השמירת שבת בגדול, והלא תחתוך נייר טואלט בקטן, זה לא אותו דבר? אצלנו, בני האדם, יש את הבגדול ויש את הקטנים, עזוב אותך, אל תתפס לקטנות. אבל בשביל הקדוש ברוך הוא, כל העולם שלנו הוא קטן מאוד. ואם הוא ברא אותו למרות זאת, כנראה שהקדוש ברוך הוא שלנו מאוד מתעניין בפרטים הקטנים. אז זאת אומרת שאין הסבר. למה? זאת אומרת, הרי יש לנו חוקים ויש לנו מצוות. לחלקם יש לנו הסבר, לא לכל יש לנו הסבר. זאת אומרת, יש מצוות שאנחנו לא יודעים למה עושים אותם. בוודאי שלא. יש חוקים, יש משפטים, בוודאי. הדוגמה הטובה ביותר היא פרה אדומה. חוקה חוקקתי, אומר הקדוש ברוך הוא. אין לך רשות לערער אחריה. אמרתי, תעשה. אני המפקד שלך. לא מסביר למה. אני המפקד שלך. כל זמן שאתה לא בטוח שאני המפקד שלך, אתה צודק. אבל ברגע שיהיה לו מסקנה שאני המפקד שלך, אתה עושה מה שאני אומר. זה לא קצת לא נוח לך עם זה שאתה עושה ככה? למה ככה? בלי לדעת למה? ככה מתייחס רק לסיבה למה אני עושה את המצווה הזאת. כן. אבל יש לי ככה מאוד ברור. אני עושה את זה כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותי. וחשוב לי לעשות... גם אם אין היגיון מאחור, אם יש היגיון, אני מבין. אבל כשאין היגיון, אז אתה בעצם אין אומר, שאני מבין. אין היגיון כן, שאני מבין. כן. אבל בוודאי שיש סיבה. הקדוש ברוך הוא לא יצווה אותי לבצע פעולה שאין סיבה, כי אפילו אדם לא מבצע פעולה ללא סיבה. אז לפעמים הוא נותן את הסיבות למה, ולפעמים הוא פשוט אומר ככה? מדוע? חז"ל אומרים. כדי שכשאנחנו מקיימים את המצוות, אם היינו מקיימים את המצוות כדי שאנחנו מבינים, היה אפשר לומר, שמע, אתה יודע למה הוא מקיים את המצוות? כי הוא מבין. נעשה אותו למשהו שהוא לא מבין. זה מה שהשטן אמר לקדוש ברוך הוא על איוב, שדיברנו עליו קודם. מה אומר לו השטן? החינם ירא איוב אלוהים? אתה חושב, בשביל כלום איוב אוהב אותך? הלא הצח בעדו ועד ביתו, מעשה ידיו ברכת, מקנה ופרץ בארץ, עשית אותו מיליונר. אז הוא אוהב אותך. אולם, שלח נא ידך וגע בכל אשר לו. קוראים לזה, רוך לו על הזנב. על פניך יברכך, בלשון סגי נהר, הוא יקלל אותך בפנים. כשאנחנו מקיימים את מצוות התורה, גם את אלו שאין אנחנו מבינים, הדבר מעיד שגם את המצוות שאנחנו מקיימים, אנחנו לא מקיימים בגלל שאנחנו מבינים, אלא למרות שאנחנו מבינים. זאת אומרת, החוקים נועדו להקרין על המשפטים, אבל עדיין את הסוגיה של הקטנים והגדולים, זה לא פותר. מבחינתי... גם אם הכל לא היה ברור, הייתי צריך לפתח... חובת הקיום קיימת, ודאי. כן, אבל יש פה איזושהי בעייתיות, כי בסוף הדרך, בתורה שבעל פה, שזה בעצם, כמו שאנחנו הבנו פה בשיחה, זה בעצם ההסבר לתורה שבכתב. זאת אומרת, בתורה שבכתב יש את התמצית, התורה שבעל פה, כמו במשפטים, מפרשת את כל הקייס סנריו שיש לנו, ומסבירה כל קייס בפני עצמו. מה קורה עם משנים, אבל דברים? עלה לי במחשבה הנושא של חרם של... נישואים לאישה אחת. חרם דרבנו גרשום. יפה. אז זאת אומרת, לאורך כל התורה שאנחנו קוראים, תורה, נביאים כתובים, דוד המלך היו לו כמה נשים, ושלמה המלך, ואברהם אבינו, ויעקב, זאת אומרת, כולם היו נישואים. דרך אגב, בתלמוד הבבלי אתה מכיר מישהו אחד שהיו לו שתי נשים? לא. אבל בא רבנו דגרשום לפני 1,000 שנה, ואומר, חבר'ה, נגמר. אתם לא מתחתנים יותר. אבל רגע, כל ה...
אבות אבותינו. זאת אומרת, לא הייתה עם זה שום בעיה. למה אתה הולך על רבנו גרשום? עכשיו, מה שעוד יותר מחריד את זה, אותי בסיפור, ושאני בכלל קראתי שזה היה כמנהג הגויים. זאת אומרת, הגויים בתקופה ההיא היו מתחתנים עם אישה אחת. אבל אני שואל אותך שוב, למה אתה הולך לשם? רבי יוסי הגלילי היה מתיר לאכול עוף בחלב. בתורה כתוב, גדי בחלב עמו. בשר, לא מדובר על עוף. כולם מסכימים, כולם, גם אלו שהיום לא אוכלים עוף בחלב, מסכימים שמן התורה אין איסור לאכול עוף בחלב. גם אלה שאמרו אסור לאכול עוף בחלב, לא אמרו שזו כוונת התורה. בתורה מותר, אנחנו אומרים שאסור. למה? סיבה. שלא התבלבלו, לא משנה למה. אותו דבר גם רבינו גרשום. רבינו גרשום לא אמר שאסור מן התורה לשאת שתי נשים. מותר, ואנחנו מתקנים תקנה שלמרות שמותר מן התורה לשאת שתי נשים, לא יישא אדם שתי נשים עד שלא יסתדר עם אחת. זאת אומרת שהתורה שבעל פה זה דבר שהוא מתפתח. זאת אומרת זה מה שזה אומר. זאת אומרת, הוא מתגלגל ומתפתח, הוא מתאים את עצמו. לכאורה, אבל זה אומר שאנחנו צריכים לשאול, לא... איך חכמי ישראל אומרים בשם השם דברים שלא כתובים בתורה, כי הם לא אומרים, אלא מי הסמיך אותם כביכול להוסיף על מה שכתוב בתורה. כי אני למיטב ידיעתי, התורה שבעל פה ניתנה למשה בהר סיני. זאת אומרת, משה קיבל את התורה שבעל פה והעביר אותה. אבל לפני רגע אמרת שהיא התפתחה. לא, אני אומר, אבל היא באיזשהו מקום התחילה. אז מה שהתפתח זה לא קיבלנו בהר סיני. יפה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. אז אתה רוצה לקיים רק חלק מן התורה. לא, זה מה שקשה לי בהבנה. נכון, יש תורה שבכתב כתובה. בנוסף, קיבל פרשנויות משה רבינו בהר סיני, והעביר אותה ליהושע בן נון ולחכמים מדור לדור. היא הלכה ונשכחה, וכמובן היו מחלוקות לאורך כל ההיסטוריה, והלכה ונשכחה. המחלוקות נוצרו בגלל השכחה לפי דעתך. כן, כי אנשים התחילו לפרש דברים, ואז רבי יהודה הנשיא, אם אני לא טועה, החליט להעלות את הכל על הכתב, כדי לעצור את ההידרדרות של הדברים. יש לי שאלה אליך. אני לא סותר את מה שאתה אומר, אני רוצה להקשות עליך. אתה אומר, אם הבנתי נכון, שלאורך השנים, שנקרא טלפון שבור, עם ישראל התפזר, נוצרו מחלוקות, ופתאום זה אומר כך וזה אומר ככה וכו'. פרשניות שונות. כן. תגיד לי, מה זה פרי עץ הדר שאנחנו צריכים לקחת בחג הסוכות? כתוב, לקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עץ אבות וערבי נחל. מה זה פרי עץ הדר? אולי לימון. תפוז, לימון, הכל יכול להיות. מה כולם לוקחים? אתרוג. איך אין בזה מחלוקת? באתרוג לא היה טלפון שבור. איך זה יכול להיות? יכול להיות שעל... אני לא רואה שכולם... כל האנשים שאני מכיר מניחים תפילין. אבל אני יוצא מנקודת ההנחה שיכול להיות שלמדים יש אנשים שלא מניחים תפילין. אבל כל מי שמניח תפילין, תפילין שלו בצבע שחור. נכון. למה לא נשתדרג? למשל, סגול מטל יכול מאוד לקדם את מצוות תפילין לפי דעת. אבל אני יודע שיש סוגים שונים של הנחת תפילין. יש ממני קרוב ל-60 סוגים של צורה של הנחת פילים. אני מתמקד כרגע בצבע. לרשי ורבנו תם עוד נגיע. למה כולם עושים שחור? זה הרי לא כתוב באף מקום. איך לא נפלה מחלוקת? למה אין תפילין לעדה הזאת? זה הולך עם כובע כזה, זה הולך עם כובע כזה, זה הולך בלי כובע, זה הולך עם כיפה עם חורים, זה הולך עם כיפה בלי חורים. בהכל יש מנהגים. בתפילין כולם שחור. איך קרה? יש דברים שהשתרשו. אתה יודע מה? אנחנו עכשיו, נשאל שאלה אחרת, אנחנו לפני תקופת חגים. אז הספרדים כבר התחילו את הסליחות שלהם. זה מנהג. והאשכנזים עוד לא התחילו את הסליחות. הסליחות הוא מנהג שחודש בתקופת הגאונים. זה ודאי לא מיוחס למשה רבנו. אנחנו יודעים מתי זה התחיל. זה לא התחיל אצל משה רבנו. אבל לעומת זאת, פרי עץ הדר ותפילין. כתוב בתורה בכלל תפילין. האם המילה תפילין מופיעה בתורה? לפי השאלה שלך לא. תוטפות כתוב. נכון, בין עיניך. מה זה תוטפות? ובין עיניך. עד כמה שאני אומר פה זה לא בין העיניים. לא, אוקיי. תסביר לי פעם מישהו שהעיניים הם בתוך ה... הסביר לך. חבר שחזר בתשובה. אני רוצה מה שכתוב. אנחנו הולכים לפי מה שכתוב. אני אספר לכם סיפור. יש לי חבר, יש לו פנצ'ריה, מה שנקרא בוטיק צמיגים. כן? צומת סגולה מול איפה שעושים טסטים שם. ויום אחד אני בא לתקן אצלו פנצ'ר, הוא יוצא אליי בשמחה גדולה. אני אומר לו, מה קרה? הוא אומר, טבעת מהשמיים בזמן. אף פעם לא ידעתי שפנצ'ר גם מתוזמן בהשגרה פרטית. יש לי פה מישהו, הוא משגע אותי כבר כמה שנים, אתה חייב לדבר איתו. זה רב של שומרונים. זה לא בדיוק רב, כהן, אבל...
ומה אתה רוצה? הוא יש לא משגיע אותי כמה שנים, איפה כתוב, והרבנים שלכם וזה, ואנחנו רק מה שכתוב בתורה עושים. עושה לי טובה לדבר איתו. אז עם גיא דיברנו, כמובן לימוס, קודם כל, הזמין אותי אליו, אני לא הזמנתי יותר אליי, ו... לימוס, זה לימוס. והוא הראה לי תמונות שאיך הם עושים את חג הסוכות שלהם, למשל. בית הזאב. אז חג הסוכות שלהם, אז הסכך שלהם זה מאתרוגים. מלא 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 אתרוגים, ראי, כל מיני דברים, עושים קורבן פסח וכו'. ואז אמרתי לו, תראה, עד כמה שאני מבין, אתם עושים רק את מה שכתוב בתורה שבכתב. אמרתי, נכון. אמרתי לו, למה? אומר לי, תראה, אני לא רוצה לפגוע באמונה שלך, אבל אנחנו לא מאמינים ש... לא רק התורה שבעל פה, גם הנביאים השומרונים לא מאמינים שהם ספרים קדושים, אבל רק מה שכתוב בחמישה חומשי התורה. אמרתי לו, יפה, ותגיד לי, ולכן אתם עושים סוכה? אמרתי, נכון. וברית מילה? נכון. אמרתי לו, תגיד לי, דרך אגב, אני מוהל. ברית מילה, איך אתם יודעים איפה עושים אותה? זה לא כתוב בתורה. זאת אומרת לי, זה מסורת. מסורת זה בעברית פרשנות. תפילין, אתם מניחים? חייך, אומר לי, אתה מכיר את השומרונים, נכון? אנחנו לא מניחים תפילין. למה? זה כתוב בתורה. לא, לא, המצווה הזאת ספציפית היא לא מצווה לעשות. זה מין ציווי כזה שדברי התורה יהיו על הלב שלך ובראש שלך. זה לא משהו מעשי. ותגיד לי, אני שואל אותו, שוחטים אתם בהמות? אמר לי, בוודאי, תבוא אצלנו בקורבן פסח, בית המקדש תראה. אמרתי לו, איפה כתוב בתורה? איך שוחטים? כתוב בתורה, כי תובע נפשך לאכול בשר, וזבחת ואכלת כאשר ציוויתיך. לא כתוב באף מקום בתורה עוד פרט שקשור לסוגיה הזאת. בשבת התחתונה אמר לי, תבוא אצלנו, יש לנו רבנים יותר גדולים, תדבר איתם. מי שמנסה לקיים את התורה שבכתב מתוך הטקסט עצמו, לא מצליח לקיים אפילו מצווה אחת. כי אין לה ניקוד, כי אנחנו לא סומכים על מסורת, כי אנחנו לא סומכים על פירושים, כי רק מה שכתוב עושים. אז אם כתוב בסיכות תשבו שבעת ימים, כי הרי לא כתוב סוכה, כתוב סמך כף תף, זה יכול להיות סיכה. רק שסיכה זה דוקר, אז עשו את זה סוכה, שזה יותר נעים. אז בעצם מה זה אומר? זה אומר שהתורה בעל... נתן לנו תורה שהוא ידע מראש שלא נצליח קיים מן השום דבר. זה מה שאני שואל. זאת אומרת שהתורה שבעל פה זה התורה. שבאו ביחד. אני לא יודע. זה כמו שאתה מקבל, לא יודע מה, אוטו, אבל אתה לא קיבלת את הדף הוראות. זאת אומרת, אתה קיבלת מכונית, אבל יחד תדעו, מגיעה חוברת של הוראות. כן, רק שיש הבדל בין למשל הנמשל, שמכונית, גם אם אתה לא יודע איך לתפעל אותה, אתה יכול לעשות ממנה וזה. אבל תורה, אם אתה לא יודע איך לקיים אותה, אין לה שום ערך. כן, אבל נשאלת עוד פעם השאלה, למה להפשוט את החיים? למה הרי קיבלנו תורה כתובה. למה לא לתת את התורה שבעל פה כתובה? שאלה טובה. למה הכל במסתרים, במחשכים? אני הולך איתך. אני אומר, רגע, אז אם הקדוש ברוך רוצה, הוא נתן לנו תורה, רוצה שנקיים אותה. נכון. ואז תן את ההוראות גם. תן את זה ברור. זה כמו, כאילו, אתה יודע, שאתה קונה משהו באיקאה. אני לא מבין מה אתם רוצים ממני. טוב, זה עניין של טעם, איפה קונים את הדברים, אבל... זה ניקה לי. כן, אבל בסדר, אז תן הוראות. איך בונים, איך עושים שם מדויה. תסביר לי בדיוק, אני לא רוצה לשאר עם בורג. אני אגיד לך אפילו יותר מזה. אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו תורה, בלי שהוא נותן לה הוראות מפורטות, הוא לא יכול להסיר את האחריות מהמוצר שקנינו בטענה שלא בנינו אותו נכון. בשבועיים. מה אתה עושה לבנו שלם? אמרת לי, זכור את יום השבת לקדשו. אני שעה שלמה ישבתי בשבת וזכרתי אותה. ואחר כך הלכתי להם. אין מצווה אחת בתורה. זה פלא פלאים. זה נראה כאילו הקדוש ברוך הוא התעקש שלא נבין מה הוא עושה. אפילו לא תרצח, לא מובן. אתם הרגתם יתוש בחייכם, אני מתאר לעצמי. אבל ואני מתאר לעצמי שלא הרגשתם לא נוח שהילדים שלו לא יראו אותו יותר. למרות שכתוב בתורה לא תרצח. אבל בניית המשכן, למשל, מפורטת בתורה בצורה כל פיפס שם מפורט איך לבנות. גם זה לא ממש. ואת אומר לי, לא תרצח או לא תגנוב, לא מפורטים לי. אבל גם זה לא ממש מפורט. גם זה לא ממש מפורט, כי אנחנו לא יודעים מה זה תחש, למשל. אורות חשים. ואנחנו גם לא יודעים מה זה על כנפי בגדיהם לדורותם. ונתנו על ציצית הכנף תחיל תחלת. מהי ציצית? כתוב. מהם תפילים? כתוב.
מה, איך בונים משכן כתוב? כתוב, צריך לשים קרשים, צריך זה, כתוב קרובים. מה זה קרובים? קרוב. גוש קטיף? קרוב. עם תולעים, בלי תולעים, מה זה קרובים? גם לא כתוב. רש"י אומר, דמות תינוקות של זכר ונקבה. איפה זה רשום? אז נשאלת השאלה, למה יש מצוות שמפורטות יותר? לא, מפורטות אמרתי יותר, ויש מצוות שהן, אפשר להגיד, סתומות לחלוטין, take it. זו גם שאלה. אז מי שלא מאמין בתורה שבכתב, יגיד לך, זה שכתב את זה הרחיב, זה שכתב את זה צמצם, אבל אנחנו שיודעים שהתורה שניתנה משמיים, אנחנו שואלים, למה הקדוש ברוך הוא לא ביאר את התורה שהוא נתן לנו, והשאיר את זה לאנשים, כדי שאחרי זה יבואו אנשים ויגידו שמה שאנשים כתבו לא מחייב אותם. הרי זה הרבה יותר הגיוני שתיתן את התורה ותיתן את הפירוש שלה, כדי שאף אחד נכון, לא יוכל לערער בהי ולערער בעין על החכמים שאמרו ככה וככה, הוא יגיד מי הם שיגידו נכון, לי מה לעשות, ותראה לי איפה כתוב בתורה של אישה אסור לשיר. זה פלא פלאים. אז נקודת המוצא שלי, הטענה שהיהדות טוענת זה שתורה שבעל פה ניתנה יחד עם תורה שבכתב. שכל אדם שקצת מתעמק מבין שלא ייתכן שאלוהים יגיד למשה רבינו, תרשום, בסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאו אותם ארץ מצרים, ויגיד לו, לך תלמד אותם את זה. אנחנו במקום משה, מה היינו אומרים לו? מה ללמד? מה ללמד את מה שכתוב. אז מה היינו שואלים אותו? מה זה סוכה? כן, או איך, מה? עכשיו מותר לצאת ממנה כי כתוב שבעת ימים. איך בונים אותה, מה הגובה שלה? עכשיו מה קורה אם אני לא אזרח? אני צריך לשבת בסוכה כי כתוב שרק אזרחים צריכים לשבת. ומה דין האישה, ומה דין הילד, ומה דינו של עבד, ומה דינו של נוכרי. אין שום דבר כתוב. פרי עץ הדר. אז מי מחליט את זה? מי המפרש? איך אני יכול לדעת שמפרש שרשי בסדר ומפרש אחר לא בסדר? תראה, הדוגמה שהכי מציקה לי זה הסיפור של שבתאי בן צבי. שבתאי צבי. הוא היה, הוא מוגדר כמשיח שקר. כאשר הוא היה חי בזמנו, רוב העם היהודי, כולל כל הרבנים שהיו בתקופה, הלכו אחריו. זאת אומרת, הבן אדם נתן פרשנויות משלו למציאות. למציאות, לא לתורה. אני אומר, פרשניות משלו. למציאות, לא לתורה. ביטל את אישה באב, למשל. למציאות, לא לתורה, מסיבה פשוטה. מפני שגם אם יבוא אליהו הנביא להבדיל אלף אלפי הבדלות, ויאמר את המצוות האלה לבטל, לא שומעים לו. כתוב במפורש בתורה שבכתב, שאם יבוא נביא וייתן אות ומופת, ויגיד שצריך ללכת למשל לעבוד עבודה זרה, תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא מנסה אתכם, ואל תאמינו לו, כי זה לא ישתנה. מה שאותו אדם עשה, שאני לא רוצה להזכיר אפילו את שמו, הוא ניסה לתת תקווה מסוימת בליבות האנשים, ולתת להם אשליה, אבל הוא לא נגע בתורה שבכתב מסיבה פשוטה, כי אם הוא היה עושה את זה, הוא היה מאבד את כל האנשים שכן תמכו בו והם לא היו הרוב. אתה שואל שאלה מצוינת. איך אנחנו יכולים לדעת של מי הפירוש הנכון? נכון. אז אני רוצה לעשות כאן הבחנה. וזו הבחנה שלא כולם מכירים אותה. תורה שבעל פה זה, זה מין מושג עליון כזה, מין גג כזה, גדול, אבל הוא מחולק להרבה מאוד אגפים. יש בתורה שבעל פה, למשל, אגף שנקרא הלכה למשה מסיני. יש אגף שנקרא פירושים מקובלים. יש אגף שנקרא פירושים מחודשים, ויש אגף שנקרא גזרות ותקנות. עכשיו בואו תראו כמה יפה מסודרות ההגדרות האלה לפי התפיסה שהתורה ניתנה בסיני, גם שבעל פה. צריך לדעת, התורה בהר סיני ניתנה ספר בראשית, ספר שמות עד פרשת משפטים. זה מה שמשה רבנו קיבל בהר סיני. לאורך 40 שנה, כל פעם שרצה הקדוש ברוך הוא ויקרא אל משה וידבר אליו מבין שני הקרובים, היה בא משה, היה מכתיב לו הקדוש ברוך הוא בנבואה מצווה, הוא היה כותב אותה על מגילה בפני עצמה, ואת הפירוש היה מקבל בעל פה, מלמד אותה את המצווה ואת פירוש המצווה לאהרון, לאחר מכן אלעזר ואיתמר, לאחר מכן ל-70 זקנים, ולאחר מכן לכל עם ישראל. זאת אומרת, הוא גם מכתיב לו וגם נותן לו בעל פה? בעל פה. ומשה רבנו נותן לבני ישראל את המגילה הכתובה, כל אחד מעתיק, ואת הפירוש בעל פה, הוא נותן בעל פה. וזה מה שהם עשו שם 40 שנה, בינינו. מקהיר לתל אביב, ברגל, כמה זמן זה? חודש. ביהווי זה. אתה עוצר חודש לצלול בדהב, כמה זה?
40 שנה, מה הם עשו שם? דגו דגים? הם עסקו בתורה. לא בתורה שבכתב, כי בשביל להיות חתן התנ"ך מספיק שנתיים. הם עסקו בתורה שבעל פה. בפירוש המצוות. מהי הלכה למשה מסיני? למשל, שהתפילין צריכות להיות שחורות. זה לא כתוב בתורה. זה משה קיבל בהר סיני בעל פה, אבל זה לא כתוב בתורה במפורש, וגם אין לזה רמז בתורה. כלומר, אם אנחנו יום אחד נשכח שהתפילין צריכים להיות בצבע שחור, הדור הבא לא ידע איזה צבע עושים תפילין, כי זה לא כתוב בתורה, ואי אפשר להוציא את זה מהתורה בשום דרך. הלכה למשה מסיני היא מסגרת שאין לה שום קשר רציונלי לטקסט. הלכה למשה מסיני שהתפילין צריכות להיות שחורות. והלכה למשה מסיני... ואיך מונים את הטלפון השבור הזה? הרי אלפי שנים עברו. ואתה יודע, איך אמרת, זה מעביר לזה, זה מעביר לזה, זה מעביר לזה. אתה יודע מה הטכניקה? המעשיות של המצוות. ברגע שהמצווה היא לא איזה משהו מופשט, אלא משהו מעשי, ביום שבו יתחיל אדם לייצר תפילין צהובות, הוא יחטוף על הראש. הקיצוניות הזאת של תופסי התורה לכל שינוי נועדה להגן בדיוק על התורה שבעל פה מן הטלפון השבור. ולכן, הם אומרים, מה, הוא קיצוני, תזרום, תתחדש. אם אתה מתחדש, אתה מאבד את האמינות המשפטית של העברת המסורת מדור לדור, שעל זה גאוותינו. ולכן, בהלכה למשה מסיני, אין מחלוקת. יש אמנם בשביל חברות יאיר, בסימן קופסה דקבר, שאני מביא דברים, אני לא משנה כנס כרגע, זה לא מזכרת, אבל בגדול, אין שכחה ומחלוקת לשון הרמב״ם בהלכה למשה מסיני. אין הלכות שנוצרו לאחר מכן, כמה מאות שנים לאחר מכן? בוודאי שיש, אבל הם לא הלכה למשה מסיני. כמו היום, לא לחטוף נייר טואלט. תכף נבדוק את זה, נראה לאיזה מחלקה זה שייך. אבל קודם כל אנחנו מייצרים את המחלקות, אחרי זה אנחנו בודקים מה שייך למה. הלכה למשה מסיני, לא מוסיפים עליהם, לכן כתוב הרבה פעמים בגמרא שיש ויכוח בין חכמים, הוא אומר לו, אם הלכה, נקבל. אם לדין, יש תשובה. אם אתה מדברת עם סברות, יש לי מה להגיד לך. אבל אם זה הלכה למשה מסיני, נגמר הסיפור. אי אפשר לחלוק עליה, ולכן אי אפשר גם לחדש הלכה למשה מסיני. הלכה למשה מסיני זה משהו טכני. משה קיבל בעל פה בסיני, ואי אפשר למצוא את זה בתוך הטקסט. זה כמו התורה, זה משהו שאי אפשר לחדש אותו. לא. פירושים מקובלים לעומת זאת, תראה עכשיו, פירושים מקובלים לעומת זאת, זה גם משה קיבל, שפרי עץ הדר הוא אתרוג. מי לימד אותו? הקדוש ברוך הוא. אז למה לא קוראים לזה הלכה למשה מסיני? כי הפירושים המקובלים זה תחום מחלקה שגם אם ישכחו כולם שפרי עץ הדר זה אתרוג, יש לנו תוכנה שמסוגלת לחלץ מתוך הטקסט שפרי עץ הדר הוא אתרוג. וגם בזה אין מחלוקת. לא בפירושים מקובלים ולא בהלכה למשה מסיני. כולם יודעים שפרי עץ הדר זה אתרוג. מתוך הכתוב? מתוך הכתוב אפשר. כתב סתרים בעצם שאתה... יש לנו מנגנון... כמו שיש לך במחשב, מנגנון תפיסה וחילוץ, יש לו מנגנון שנקרא י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן. זה מין כמו לוח הכפל של התורה, שעל פיו אפשר להוציא מתוך הטקסט שפרי עץ הדר הוא אתרוג. גם בסקטור, בקבוצה הזאת, אין מחלוקות. איפה מתחילות המחלוקות? במה שמשה רבנו לא קיבל בהר סיני. למשל, האם מותר להשתמש בחשמל בשבת? זאת אומרת, לא להדליק אותו בשבת. האם מותר ליהנות מחשמל שחיל עולב שבת? זה לא כתוב. זה לא כתוב בתורה. גם לא בפענוח של רק את הספרים. נכון. ולכן אנחנו באים אצל השאלה, אז מי הסמיך אותם לקבוע? לאט לאט. אנחנו קבענו את זה בעצם. קודם כל בוא נחלק. פירושים מחודשים אלו תהליכים שנוצרו תוך כדי התקדמות בני האדם. שינוי המציאות. טכנולוגיה. מיקרו כאן. האם מותר לבשל בו בשבת? האם אסור? מה דין החשמל? שאלה שלי, אם נדלקתי את המיקרוגל בשבת. מעלית שבת. או את המעלית, אם כן נדלקתי. אלו. במי פגע... אני לא אענה לך תשובה. כמי החזבתי. אני לא אענה לך תשובה הלכתית כרגע, אבל אנחנו מסכימים על דבר אחד. שהקדוש ברוך הוא לא אמר למשה רבנו בהר סיני שאסור להשתמש במיקרוגל בשבת. נכון. אז זה אנחנו מסכימים? נכון. לא, יופי. עכשיו אני שואל, רגע, אז איך אני יודע אם מותר להשתמש? באים חכמים ואומרים, שמע, יש מחלוקת, זה אומר כך, זה אומר כך, החלטנו, אסור להשתמש. ועל זה אנחנו שואלים מי הסמיך אותם. זאת אומרת, שאלת הסמכות לא מתעוררת על הלכה למשה מסיני, שאין בה מחלוקת. לא מתעוררת על פירוש מקובל, שאין בו מחלוקת. כי אנחנו יודעים שזה הגיע מהר סיני, יחד עם התורה שבכתב. איפה מתחילה שאלת הסמכות? בפירושים המתחדשים. וכאן אנחנו גם בעצם מבינים שהמחלוקת היא לא תוצאה של טלפון שבור, אלא בכל מקום שיש מקום לביטוי אישי, יהיו שתי דעות. אז המחלוקות בתורה שבעל פה הן לא פרי של שכחה. אלא הם פרי של תביעת המחשבה האישית של כל אחד מן החכמים. ועדיין אנחנו שואלים, אז מי שמיך אותם?
אז כאן אני חוזר לתורה. התורה היא סמיכות. כן, אבל עדיין יש מחלוקות. זאת אומרת, צד א' חושב ככה, צד ב' חושב. לא להדליק מזגן בשבת. בוא נבדוק. בתורה כתוב בערך כך. נניח ששי הוא המנהל שלנו. אנחנו עובדים במפעל שלו. והוא נוסע ליום קונג. והוא אומר לנו, חבר'ה, תראו, אני שבועיים לא יהיה פה. אז ארז הוא במקומי. ומה שהוא אומר, אתם עושים. האם אנחנו חייבים להקשיב לך? זה מה שכתוב בתורה. בתורה כתוב, כי ייפלה ממך דבר למשפט. בין דם לדם, ובין דין לדין, ובין נגע לנגע. יהיה ספק. אתה לא יודע מה עושים בדיני ממונות, בדיני תומה וטהרה, בדיני איסור ויתר. אתה לא יודע מה עושים. מה עושים? וקמת ועלית, ולשופט אשר יהיה בימים ההם, ויגידו לך את דבר המשפט, אתה תסור מכל אשר יגידו לך ימין ושמאל. זאת אומרת, יש מצווה בתורה. שמצווה עלינו כשיש לנו ספק בהלכה המתחדשת, שאין אנחנו יודעים מה לעשות, שאנחנו מצווים ללך אצל הסנהדרין, שהוא מוסד שנוסד במדבר, על ידי הקדוש ברוך הוא ומשה רבינו, כפי שכתוב בתורה, והצלת מן הרוח אשר עליך ונתת עליהם וכו'. זאת אומרת, ממעמד הר סיני ואילך, יש לנו מנגנון שיושב ליד משה רבינו, שהתפקיד שלו הוא לא לעכשיו, ולעתיד לבוא, שיבואו ימים שיהיו בהם ספיקות, ולא נדע כיצד לנהוג, כי זה לא נתפרש בתורה שבכתב, התורה הסמיכה את חכמי ישראל לשבת בסנהדרין, ולפסוק את ההלכה על פי הרוב, ומה שהם מחליטים, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אני לא מדבר על היום. אני אומר, אבל היום אין סנהדרין. נכון. והיום יש רבנים מ... אנחנו נגיע. אני רואה שאתה מאוד פרטי. לא, אני אומר, כאילו היום... לא, הוא חושב, הוא לוקח על עצמו. לא, הוא לא לוקח על עצמו. אבל אני אומר, בשורה התחתונה, שאתה, נקרא לזה נפש תורה, לאן אתה הולך? יש את הרב הזה מהחסידות הזאת, ואת הרב הזה מהפלג הזה. אני רואה שאתה רוצה להגיע לפרקטיקה. חיים בעולמות שונים. אבל אני לא יכול להגיע לפרקטיקה. עד שלא יהיה לנו את היסודות. אנחנו עובדים בשיטה של טורקי-טורקי. קודם כל נסיים עם זה. אחרי זה נבדוק את הפרקטיקה. אנחנו מיישמים את זה. היום יש את החסידות הזאת, את הרב הזה, זה אומר ככה, זה יכול לקלם, אשכנזים, ספרדים. איך מוציא ידיים ורגליים? אבל קודם כל אנחנו צריכים להתחיל במשהו. קודם כל רוצים להבין. המחלוקות מתחילות בפירושים מחודשים. דהיינו, בדברים שלא נאמרו למשה בהר סיני. והסמכות של הסנהדרין היא סמכות של תורה. ומי שנתן להם את הסמכות זה הקדוש ברוך הוא כשמינה אותם לסנהדרין. ולכן היה מאוד חשוב למנות את הסנהדרין ברוב עם, ושהיו מעבירים, קראו לזה סמיכה, שהרב היה סומך את התלמיד, זה היה נעשה בפרסיה, כדי שידעו שהוא קיבל, שקיבל, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, מסורה של כנסת הגדולה, ואז קיבל שמעון הצדיק, ואנטיגנוס יששכר, ויהודה בן טבעי, שמעון בן שטח, ורבי יהושע בן פרחיה, וניתאי ארבלי, ושמעיה ואבטליון, והלל ושמאי, עד רבי יהודה הנשיא. אנחנו יודעים מי קיבל ממי. למה? למה זה חשוב? כי הסמכות של הסנהדרין הוא הרצף. בדיוק. ואם אין לך את הרצף, אין לך סמכות. זאת אומרת, גם להכריע בהלכות המתחדשות, קיבלו חכמי ישראל, בסנהדרין, לא כל אחד, את הסמכות להכריע אחרי רבים להטות. עכשיו, שאלה מה עושים כשאין סנהדרין? כבר הייתה תקופה כזאת. בתקופה של הורדוס, שהוא רצח את כל חכמי ישראל, ולא נתכנסה הסנהדרין, ונתפתחו שתי תורות, בית שמאי ובית הלל. וזו הייתה תקופה קשה כיום שנעשה בו העגל, מפני שהייתה נראית התורה כשתי תורות, שזה אומר כך וזה אומר כך. תורה שבעל פה, בלי סמכות של הכרעה, התוצאה היא המצב שיש לנו היום. עכשיו צריך לשאול, מה עושים כשאין סנהדרין? מה כתוב בטקסט, מה עושים כשאין סנהדרין? אם יש סנהדרין, הכל מסודר. מה עושים כשאין? אז קודם כל אנחנו כבר יודעים שיש תורה ש... הלכה למשה מסיני, יש תורה שהיא פירושים מקובלים, יש פירושים מחודשים, שפה מתחילות המחלוקות, ויש גזרות ותקנות. שרוב ההבדלים בין מקיימי המצוות, העדות השונות בעם ישראל, זה לא בפירושים מקובלים, בטח שלא בהלכה למשה מסיני, גם לא למרבה הפלא בפירושים המתחדשים, אלא רוב המחלוקות וההבדלים שעושים אותנו לכאורה קבוצות קבוצות, זה דווקא בגזרות ותקנות. קח דוגמה את פסח. זה אוכל אורז בפסח, זה אוי ואבוי אם יאכל אורז. זה מנהגים. זה מנהגים. מנהגים הטבע שלהם, שהם מקומיים, שהם נוצרו בעקבות תקנה, גזרה. תקנה זה כדי לשמור על משהו, וגזרה זה כדי לא ליפול במשהו. שהם דברים מאוד מאוד מקומיים. אנחנו
אנחנו צריכים להיזהר בגזירות ותקנות שתקנו חז"ל, מפני שהתורה הסמיכה אותם לגזור ולתקן. אבל היום אתם בארץ ישראל, אז הם בטלות, אני יודע, הספרדים עם הקטניות, לא קטניות, זה לא רלוונטי כבר היום. למה היום למשל לא מחליטים? אנחנו פה בארץ ישראל, כבר אין את הסיפור הזה של התקנה, למה זה נגזר, אז למה להמשיך עם זה? אז בוא, אני אתן לך שתי תשובות. השאלה היא טובה. אני אתן שתי תשובות, אבל קודם כל נסביר מה ההבדלים. זאת אומרת, למה העיראקים אוכלים אורז בפסח והמרוקאים לא אוכלים? כי אצל המרוקאים היו, במרוקו היו אורזים, שקים של אורז, ושקים מוחזרים שרזו בהם חיטה, והסיכוי למצוא חיטה באורז בפסח היה מאוד גדול. זה מאוד לא מומלץ למצוא חיטה באורז בפסח, בטח בליל הסדר אחרי שאתה כל כך רעב, ואתה אוכל אוכל מרוקאי שמאוד טעים, ואתה צריך לוותר עליו, כן? זה מאוד לא נעים. אבל היום, כולם אוכלים אורז מסקים של אורז, חיטה מסקים של חיטה. אז מה צריך למה? שתי תשובות. התשובה הראשונה היא, ברמה הטכנית, בית דין לא יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן הוא גדול ממנו בחוכמה ובמניין. זאת אומרת, אם הסנהדרין של דור אחד תקנו שמקילו קמח מפרישים חלה, ובא סנהדרין בדור אחר וקבע משני קילו מפרישים חלה, יכול לעשות את זה? יכול. אם הוא גדול ממנו בחוכמה ובמניין. אבל בגזירות ותקנות אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חבר. מה זה גדול ממנו? איך אתה יודע איזה בית דין גדול ממנו? אז יש מחלוקת בראשונים, מה זה חוכמה, מה זה מניין, הרי יש 71 דיינים, מה זה יותר? בדיוק, ומי יותר חכם? אז בוא נניח שגם בלי זה, אני לא אכנס לך לדקויות. בית דין אחר יכול לבטל, אבל זה רק בדברים שהם תחת הכותרת של פירושים מחודשים, לא גזרות ותקנות. גזרות ותקנות אי אפשר לבטל. למה? מפני שבגזרות ותקנות אפשר ויש גם טעמים מסתרים, שאנחנו שבאנו אחריהם לא יודעים את הסיבה לתקנתם, ואתן לך דוגמה. רבנו משה איסרליש היה, קראו לו הרמב״ם של יהדות פולין. הוא חי בתקופת 1500 בקרקוב, קרקה דאז, הוא היה גדול פוסקי ההלכה בפולין. וכשהוא נהיה רב בקרקוב, שהייתה אז עיר הבירה של פולין, הוא היה מאוד צעיר, והוא הגיע לבית הכנסת, והוא רואה שבבוקר הגבאי ניגש לכמה אנשים, אומר, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, זה שישה אנשים. אחרי יומיים הוא רואה עוד איזה חמישה אנשים שזוכים במזל טוב, והוא לא רואה שלא נולד ילד, ואין בר מצווה, ולא ברית מילה, ולא שום דבר. אז הוא ניגש לגבאי, הוא אומר לו, תגיד לי, מה זה כל המזל טובים האלה? אז הוא אומר לו, לא, תראה, אני אשתי, כבוד הרב, היא הבלנית במקרה. אז כל מי שהיא מבקרת את אשתי, אז אני בבוקר, אני אומר לו, מזל טוב. אמר לו, הרמה, מה? ומה עם צניעות? ואין הברכה שרויה אלה בדבר הסמוי מניים, ואיך אתם עושים דבר כזה? והוא הורה לבטל את המנהג. מיד. וזה היה בתקופה שהרבנים היו אומרים לגבאים מה לעשות. אז ביטלו את המנהג. ואחרי איזה שבוע מגיע אחד מהעשירים של פולין חזרה לקרקוב, הוא היה כנראה ביריד או משהו, אתם יודעים שאנשים עשירים הם גם מאוד מכובדים, ואם הם לא מרגישים שמספיק מכבדים אותם, אז הם דורשים את זה, כי הם חושבים שמגיע להם. אז הוא מגיע לבית כנסת, הוא מחכה למזל טוב, ואין מזל ואין טוב. אז הוא ניגש אליו בסוף התפילה, בחוץ. הוא אומר לו, תגיד לי, למה לא אמרת לי מזל טוב? ולא, שכחתי, אתה לא היית כאן. כבר לפני שבוע הרב נתן הוראה לא לבטל את המזל טוב. אז אומר לו, רגע, אז עכשיו אתה לא אומר לאף אחד? אומר לו, לא. אומר לו, אם ככה זה בסדר, הלך. ואז הגבאי רץ לך, אומר לו, בואנה, אם כבר אנחנו מדברים, לא מגיע לך מזל טוב. והתברר שהתקנה הזאת תוקנה בקרקוב מחמת שהמקווה בקרקוב היה קר ומלוכלך. והיו נשים שהיו הולכות לטבול במקווה ולא היו טובלות, והיו אומרות לבעליהן שכן טבלו, והוכשלו ביסורי כרת, והתקינו חכמי קרקוב שיהיה הגבאי אומר לבעל מזל טוב. וכיוון ששמע רבנו משה איסרליש את התקלה שקרתה בגלל ביטול המנהג, קיבל על עצמו, כך כתוב בפנקס ישן של קרקוב שמובא בספר לב העברי, כתשובת המשקל
להעמיד גל עד לכל מנהגי אשכנז, ואם תסתכלו בתוספות של המפה לשולחן ארוך של הרבי יוסף קארו, התוספת האשכנזית של הרמה, רוב התוספות שלו הם אצלנו נהגו, ואנחנו נוהגים, ונהגו, ובאשכנז נהגו, ואם תסתכלו בהלכות פורים תגלו כמה הוא מדבר בחריפות על אותם אנשים שגוערים בילדים שעושים עם הרעשנים שלהם, כי מנהג זה דבר שצריך להיזהר. באופן גורף כל המנהגים בגלל אותו מקרה? המנהגים שיש להם מקור, כי יש גם מנהגים שאין להם. מנהגים שאין להם מקור זה מנהגים של שטות. לכן צריך אדם לדעת מה מקור יש למנהג, מה יש לו מקור, אם אין לו מקור, אם סתם אנשים אומרים. אבל צריך לדעת שרוב המחלוקות, ההבדלים לכאורה, אפילו לא מחלוקות, שיש בין ספרדים לאשכנזים ותימנים, רוב ההבדלים הם בענייני גזרות ותקנות. לא בפירושים המחודשים, ולא בפירושים המקובלים, ולא בהלכה למשה מסיני. כי המחלוקות שיש בתורה שבעל פה לא נתרחשו מחמת טלפון שבור, אלא מחמת שאנחנו יודעים שהם נתחדשו בבית מדרש של חכמי ישראל. ומי הסמיך אותם? אנחנו אומרים שמי שהסמיך אותם זה התורה שבכתב. ומי אמר שמה שכתוב בתורה שבכתב זה נכון? זו כבר שאלה אחרת. אבל כשאדם אומר, התורה שבכתב מקובלת עליי, בו זמנית הוא קוראת ברית. גם עם התורה שבעל פה, וזה מה שאומרים חז"ל, לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא בשביל תורה שבעל פה. יש מדרש יפה. רגע, ומה דינה של התקנה הזאת? זאת אומרת, אם יהדות מרוקו, יש מנהג לא לאכול אורז, נכון? זאת אומרת, ואכלת אורז. האם זה כאילו עברת עבירה שכתובה בתורה? לאף. או עברת על איזה מצווה? לאף שיטה, חוץ מרבי יוחנן בן נורי, שהוא לא להלכה, לאף שיטה, אורז הוא לא חמץ. גם אלה שנזרים מאוד באכילת אורז בפסח, הם לא אומרים שאורז הוא חמץ. אורז אינו חמץ. רק שנהגו לא לאכול. יש לי הוכחה פשוטה שקטניות הם לא חמץ. שמן קטניות, אם הוא חמץ, מותר להשתמש בו בפסח? לא. והרמה כותב שאפשר להשתמש בשמן קטניות להדליק בו תנר. איך אפשר ליהנות מחמץ? הרי אסור ליהנות מחמץ בפסח. אין אף אחד שאומר שזה חמץ. רק אנחנו קיבלנו גזירה, ואנחנו לא מבטלים אותה. אבל היום שאנחנו חיים בארץ ישראל, וכבר פה דור שני שלישי נולד פה בארץ ישראל, ואשכנזים מתחתנים עם ספרדים ועם תימנים, זאת אומרת, עוד שניים, שלוש דורות, איזה מנהגים? זאת אומרת, ההוא, הסבתא שלו תימניה, והסבא פולני, אם ימשיכו לקיים מצווה, אותם מנהגים שיש היום. אם הוא יתחתן עם אישה אשכנזיה והוא מרוקאי, למשל, אז המנהגים בבית הם לפי מרוקו, ואם זה הפוך, אז לפי אשכנזיה. אוקיי, ואז נולדה לו בת שמתחתנת עם אחד שהיה לו מנהגים... אז היא הולכת כמנהגי בעלה? כך נהוג. במנהגים הולכים כפי הבעל, וביהדות הולכים כפי האם. ככה כתוב בתורה שלנו. בוודאי, נכון, אבל צריך לדעת שיבוא משיח בעזרת השם ממהרה בימינו ויהיה לנו סנהדרין, הם יכריעו את כל ההלכות שיש בהם מחלוקות היום. כמו שעשו ביבנה אחרי חורבן בית שני, אחרי שרבי יוחנן בן זכאי בשנת 73 לספירה לערך, החזיר את הנשיאות לרבן גמליאל, בנו של רבן שמעון בן גמליאל הנהרג, והוא כינס ביבנה את כל חכמי ישראל, והיה להם דין של סנהדרין, ועמדו ונמנו וגמרו שההלכה כבית הלל וכו', כמו שכתוב. והתורה חזרה להיות תורה אחת. המצב הזה של היום הוא לא מצב טבעי לעם ישראל, הוא נקרא גלות. ולכן אנחנו אומרים השיבה שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה, כי המצב הזה הוא לא אידיאלי. זה מצב זמני, זה מצב של היעדר סמכות הכרעה. אבל בוודאי שגם במצב כזה יש לנו הלכות כיצד עלינו לנהוג. שאדם צריך לאחוז למנהגי בית אביו ולחוד בית אביו, אל תיטוש תורת אמך למשל. יש לנו הוראות כיצד להתנהג גם במקרי חירום. אבל זה מקרי חירום. זה לא המצב הרגיל. המצב שיש לנו היום. נוסחי תפילות, לאיזה אגף זה שייך? התפילה במתכונתה הבסיסית תוקנה על ידי אנשי כנסת הגדולה. אנחנו יודעים שיש תפילות שתוקנו גם בתקופת הגאונים. למשל, תפילת ברכת החודש, שאנחנו אומרים אותה כל ערב שבת, שהיא שבת שלפני ראש חודש, תיקן אותה הרב, שהיה תלמידו של רבי יהודה הנשיא, בבבל. זאת אומרת, אנחנו יודעים, יש תפילות שאנחנו לא יודעים מה המקור שלהן. אבל רוב קטעי התפילה אנחנו יודעים מה המקור שלהן, אנחנו יודעים מתי הם חוברו ומתי הם תוקנו. עכשיו, יש שינויים בנוסח התפילה, יש נוסח שהוא לפי המקובלים, שהוסיפו בו כל מיני מאפיינים שהם על פי הקבלה, ויש כאלה שלא, אבל בגדול, כל המנהגים והגזירות והתקנות יאוחדו כשתקום מחדש הסנהדרין. ולכן,
אנחנו שאלנו בתחילת הדברים, מי הסמיך את חכמי ישראל לומר כל באישה ערווה? או מי הסמיך לך את חכמי ישראל לומר לא לקרוא נייר טואלט בשבת? או מי אמר שזה גדול וזה קטן? התשובה שלנו היא שמי שנתן את התורה שבכתב, רצה שנקיים אותה. והוא רצה שנקיים אותה כמו שהוא רוצה ולא כמו שאנחנו חושבים, כי אחרת הוא לא היה נותן אותה, היה מציע לנו לייסד חברה שוויונית על בסיס ערכים מוסכמים. אז אם הוא נתן לנו את התורה שבכתב, הוא גם נתן לנו את התורה שבעל פה. והתורה שבעל פה היא ביאור לתורה שבכתב. רק שלא רק כתוב ש... שאנחנו מחויבים לשמוע בכל הסנהדרין. נייר טואלט לצורך העניין. שאנחנו מחויבים לשמוע בכל הסנהדרין. ואם הסנהדרין יכריעו שבין למתת מלאכות שאסורות בשבת, שהם בכלל לא תעשה כל מלאכה שכתובים בתורה, שהלמתת מלאכות כן ייתנו למשה מסיני, ובכלל הלמתת מלאכות יש תולדה שאסור לקרוע לפי מידה אור, כי זה תולדה של מחתך, למשל, לצורך העניין, אז יהיה אסור לקרוע נייר טואלט בשבת. אם אני קראתי, פגעתי בעצם... לא פגעת באף אחד, פגעת בעצמך, עברת על איסור. איסור שבא... עכשיו צריך לדעת, האם זה איסור שחכמים קבעו, האם זה איסור תורה, אז אתה בודק במקור ורואה לאיזה מקום אתה משוייך. אבל אנחנו יודעים בדיוק מה כתוב בתורה, מה הוסף על ידי חכמים, מי הסמיך אותם, ולכן המחויבות שלנו לתורה שבעל פה מגיעה ביחד עם המחויבות שלנו לתורה שבכתב. יש לי שאלה, אתה את הדוגמאות למשפטים, אני קורא לזה בעברית המסתומים בתורה, שהתורה שבעלתה באה ופרשה אותם והרחיבה אותם. יש לי שאלה לגבי דבר הפוך, הנושא של הפתיל תחלת בציצית. דווקא בתורה כתוב פתיל תחלת, ואנחנו יודעים שאחרי איקס זמן אותה תולעת שלא עשתה את הצבע של התחלת חדלה מלהתקיים, והיום אנחנו לובשים ציצית שהיא בלי פתיל תחלת. אוקיי, אני אשיב לך על זה ונסגור את הכל. התורה אומרת שצריך לעשות ציצית, ובציצית יש פתיל שהוא תחלת. ומכיוון שאנחנו לא יודעים מהי התחלת שהתורה מצווה עליה, אנחנו לא עושים פתיל תחלת. כי אם לאדם יש רק תפילין של יד ואין לו תפילין של ראש, אז הוא מניח תפילין של יד. גם אז היה? גם לפני 3,000 שנה זה מה שקרה? לפני 3,000 שנה ידעו מה זה תחלת, והיום אנחנו לא יודעים, כי תחלת זה דבר שגדל בים. ואתה מתאר לעצמך שבנדודים ובגלויות, לפעמים אנחנו יכולים לשכוח דברים שהיה לנו עליהם מסורת. כמו למשל החגבים שהתימנים אוכלים ושאר העדות לא אוכלים. לכן, אין שום ספק שזה לא מעכב את המצווה, אבל בוודאי שכשנדע ויבוא אליהו ותבוא הסנהדרין ותכריע מה היא תחלת, אנחנו נעשה גם תחלת. אז הבנו קצת כמה אנחנו רחוקים מהבנת המושג תורה שבעל פה, אבל דבר אחד כן הבנו, שאם יש תורה שבכתב, בהכרח שיש תורה שבעל פה. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי, גם שי, ארז ומיקו העליון. תודה גם לכם, צופים יקרים, שהייתם איתנו, ואני מקווה שנתראה בקרוב שוב, בתוכנית נוספת של לחזור עם תשובה.